אנחנו רוצים לקפוץ חזרה לבני ברק, לקובי נחשוני שנמצא עם חבר הכנסת פינדרוס. קובי, אנחנו איתך. בוקר טוב לכם כאן מבני ברק, רחוב רשב"ם המפורסם מחוץ לביתו של הרב חיים קניבסקי, עדיין ממתינים לתחילת הלוויה ואלפים כבר כאן, ובין הבודדים שהורשו להיכנס פנימה לתוך בית הרב לפני הלוויה הוא חבר הכנסת יצחק פינדרוס מיהדות התורה, אחד המקורבים אליו ביותר. בוקר טוב. בוקר טוב, יום קשה. טוב, איתך אני רוצה לדבר אולי ברמה האישית, באמת כמקורב, ואני רואה שגם קראת הקריאה, משהו שנהוג לעשות באבל פרטי על הורה, על בן משפחה מדרגה ראשונה, ואני רואה שגם תלמידיו, אולי משהו על תחושת היתמות הזאת שאנחנו רואים כאן בעיר הזו, הבוקר הזה. תראה, מרן שר התורה הרב קניבסקי היה תופעה שלא הייתה הרבה מאוד שנים, הרבה מאוד דורות. אני חושב שהוא נגע, א', ברמה האישית, במאות אלפי איש. אתה פוגש פה אלפים, שכל אחד באופן אישי קיבל ברכה לבן, שאל שאלה מכרעת בחיים וקיבל הכרעה שלו, קיבל את ה... זה, הבית הזה היה פתוח באמת, במשך 60 שנה, לאלפי אלפי אלפי אנשים. מכתבים שהרב היה עונה, הרב היה עונה אישית על מכתבים, אני זוכר עוד לפני 4 שנים כשנכנסתי אליו, הוא ענה למאות מכתבים בערב אחד. הוא נגע אישית במאות אלפי אנשים בארץ ובעולם, ואין ספק שלי אישית, כרב, אני בורא דרך, וכשליח שלו, אין ספק, התחושה היא תחושה מאוד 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 קשה. קשה להבין איך אנחנו עוברים את יום המחר ואת המחרתיים. בלי הרב קשה לראות איך מתמודדים במציאות היומיומית בלי הרב, על אף שבאופן טכני יש איך להתמודד, אבל ברמה העמוקה של הדבר הזה כאב ארוך. טוב, אתה הבאת בשנים האחרונות כמה מרבותיך, והיית באמת אומר שהרב קניבסקי, נגעת בזה, הוא היה יותר מנהיג של הפרט החרדי, לתת הדרכה לאדם הפרטי, ופחות להתעסק בהנהגת ציבור, בהנהגה כללית, ממנה הוא ברח כל השנים? לא, האמת היא שמה שהרב קניבסקי היה כל השנים, באמת כל השנים, עד לשנים האחרונות, שגם הנושא הציבורי נפל עליו, הוא רגיש שזה נטל שנפל עליו, הוא ניסה לברוח גם מזה, והוא ממש לא אהב את זה. מה שהוא הצליח במשך הרבה שנים לא להיות מעורב, זה הנושא התורני. היית נכנס לאדם שכל כולו תורה, שמכיר את כל חלקי התורה, נמצא בכל חלקי התורה. כמות הספרים שהוא כתב אין לה אח ורע בעולם היהודי. היה באמת כתובת לכל נושא תורני, גם בנושאים שכמעט לא עוסקים בהם, לא בישיבות, לא בספרות התורנית, הוא עסק בהם ופתח אותם. זה פעם אחת. פעם שנייה, כן, בסוף הפה הקדוש הזה, הרגשת לבוא לקבל ברכה ברב קניבסקי, היה משהו אחר, שזה דרך אגב היה תמיד, אני זוכר בילדותי לבוא לפה, ואחרי זה בנערותי, ואחרי זה באחותי, ואחרי זה גם כאיש ציבור, באתי עוד פעם, ברמה הפרטית, זה היה דבר שלא היה לזה אח ורע, לא מכיר תופעה כזאת, זאת אומרת שהייתה ב... שנים האחרונות, גם לא מסופר על דבר כזה שהיה בשנים האחרונות, והוא חצה מגזרים. זאת אומרת, יכול להיות שברמה הפוליטית היה מנהיג בציבור הליטאי, אבל הוא חצה מגזרים. ראית פה עומדים בקבלת קהל בכל ערב, עמך ישראל, מה שאנחנו הירושלמי אוהבים לקרוא מעורב ירושלמי, כולם, מכל הסוגים, מכל המינים, דתיים, חילוניים, מסורתיים, דתיים כאלה, דתיים כאלה, סוג כזה, סוג כזה, כולם באו לפה, וכמו שאמרתי, בנושאים ההלכתיים בטח, הוא היה הכתובת לכל נושא. מדברים הרבה על כך שהוא היה מנהיג יוצא דופן ביחס למנהיג ליטאי לפחות. יותר קראו לו אצלנו בידיעות האחרונות הבוקר, האדמו"ר הליטאי הראשון. כן, רב גדול בתורה שעסק בתורה, כמו שאמרת, אבל לצד זה גם בעל מופתים. וכמו שאמרת, נותן עצות וברכות. אולי תספר על הקשר הזה. מכאן תחושת היתמות הזאת, כמו חסיד ואדמו"ר, חסיד ורבה? קשר אישי יותר? פחות שכלתני, יותר רגשי, יותר מיסטי גם? תראה, אולי לקורא ידיעות יהיה קשה להבין את זה. המקור של הברכות והמקור של הדבר הזה, הוא לא בא ממקום אדמו"רי, הוא בא מעצם מהמקור התורני. הפה הקדוש, הראש הקדוש, האדם שמנותק מכל העולם הזה, נמצא אך ורק בתורה, יומם ולילה, כל חייו, בכל חלקי התורה, מסיים את כל התורה כולה כל שנה מחדש. אלה דברים שבאמת הם נדירים.
ובסוף גם התוצאה, נכון. אבל זה באמת ייחד את הרב קניבסקי, צריך לומר. אחרים, מנהיגים ליטאים לפניו, לא עסקו כל כך בברכות, נכון? לא, בברכות כולם עסקו, אבל הדבר הזה כן, היה מיוחד בו. הדבר הזה שמה שהוא אמר התקיים, זה היה דבר שהוא היה יוצא דופן. אבל אמרתי שוב, הוא בא ממקום ליטאי של כל התורה כולה נמצאת אצלו. באמת מהמקום הזה נסכם, התחושה הזאת, תחושת היתמות, אני רואה אותך עם קריאה, אמרנו, אתה באמת רואה את הרבבות כאן שכבר נאספים, מרגישים כאילו איבדו אבא? כל, ואני אומר לך, אתה תסתובב פה בין האנשים, ואני דיברתי במון אנשים, כל אחד יש לו את הסיפור האישי, איפה הוא נכנס לרב, עם שאלה רפואית, עם שאלה כזאת, וקיבל את הברכה וקיבל את העצה, ויצא והרגיש שהצילו לו את החיים. כל אחד יש לו את בסוף את התחושה הזאת, את הפעם אחת, ולפעמים כמה וכמה פעמים את ההרגשה הזאת של הדבר הזה, והוא כן, היא תחושה שהיא מלווה, ומעבר, כמו שאמרתי, בסוף התחושת היתמות היא הנושא התורני, וכששאלת על הקריאה, בהלכה גדול דור יש לו דין של רבו מובהק, ואמורים לקרוא הקריאה. תודה רבה הרב יצחק פינדרוס, חברי הכנסת, אנחנו ננחם אותך על פטירת הרב קניבסקי, ושנסקר שמחות, ונראיין אותך בשמחות. חזרה אליכם לאולפן. תודה רבה, קובי.